כולנו מכירים את דברי רבי עקיבא, שהפסוק ואהבת לרעך כמוך הוא הכלל גדול בתורה. כתוב ואהבת לרעך כמוך אני הוויה. יש הרבה מצוות בתורה שאחרי המצווה כתוב אני הוויה, אני השם. למה השם מדגיש את זה בסוף המצווה, במיוחד במצווה הזאת שהיא הכלל גדול של כל התורה כולה? כתוב שאני זו השכינה. הלל הזקן, הענב מכל אדם, היו אומר, אם אני כאן, הכל כאן, בשמחת בית השואי, והוא אמר את זה. שאם השכינה כאן, השכינה דקרא אני, השכינה שנקראת אני כאן, הכל כאן. מה זה הכל? זה הקודש ברוך הוא. בכל דבר ודבר הוא עשה ייחוד, קודשא בריחו ושכינתי. עיקר הייחוד של קודשא בריחו ושכינתי, שזה בעצם אני הווי, אני זו השכינה, והווי זה הקודש ברוך הוא. השכינה זה באמת מתלבש בתוך האני שלי, רק שהאני שלי בטל לאני האמיתי, שזה האני של השם. אז גם העיקר והכלל הגדול של כל המצוות, שאני אוהב אותך באמת. אז אותך זה גילוי של קודש בריחו. ואני, מה שאני אוהב אותך, זה האני, זה השכינה. לכן כתוב, ואהבת לרעך כמוך, אני הוויה.